ברוכים הבאים, זה לא יום שמח ואני לא בא בעליצות עכשיו. נרצח חש היום יהודי, השם ישמור ויציל, בדיוק ביום שנתניהו צייץ ששנה שלמה לא נרצח יהודי. אז איך אפשר לפתוח תוכנית כזאת? איך אפשר לפתוח ככה תוכנית? טוב, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלג. סליחה שאני מבייס. אחרי הפתיחה הזאת, קשה למחוא כפיים. קשה למחוא כפיים אחרי. כן, לא משנה, תמחוא כפיים בכל מקרה. בסדר, מה קורה מתן? בסדר, ברוך השם. כן, אני מזדהה עם הפתיחה שלך. טוב. עידית סילמן. אני מזדהה עדיין בפתיחה שלך. לא, כבר התרחקנו מספיק בפתיח. כן, זה נורא. דינה דיין. שלום חברים, מה נשמע? ויאיר לוי. בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה. כן, נלפתי מקום הפעם. זה לבלבל את האויב, אתה יושב שם. בסדר, יאללה. אוקיי, רבותיי, יש לנו שעה, בואו נתרכז, בואו נתחיל. השוטרים מהססים לאן לראות. מאיפה? למה הם יודעים שמחר השמאל ומחש יביאו אותם? מאיפה לכוון? אני שמעתי אותו אומר לו, תיזהר. מה זה השטויות האלה? אולי רוצים גם לפי פוזה לצלם אותו ולראות בו. אם לא היה אזרח הגיבור שרץ אחרי המחבל, הוא היה דוקר עוד כמה. טוב. איזה מנחוס, כאילו, אי אפשר להתעלם מזה שנתניהו, יש לנו את הציוץ של נתניהו מהיום, שהוא אומר, שנה שלמה בלי רצח של יהודי, לא היה מאז, לפני הכל אני פה כדי לשמור על החיים שלכם, להמשיך להביא ביטחון ומתוכו גם להביא שלום, שומרים על ביטחון ישראל בוקר טוב, לראשונה מזה 56 שנים, אף אזרח ישראלי לא נרצח בפיגוע במהלך שנה שלמה. ביבי, כפר הנשמה, תכתוב, בלי עין הרע, בלי עין הרע. שעושה זה, תכתוב אחר כך חמסה, חמסה, חמסה. ברור, טוב, יאללה, דברו, מה? ladies first. לא, אז אחד זה באמת לא לפתוח פה, ואם כבר אז כאילו לחסות על זה עם עיניים, אתה יודע, אנחנו המזרחים המסורתיים, המאמינים שהכל עניין של עיניים וכאלה, אבל תראה, אני אגיד לך את האמת, מה שכאב לי, שישר הפילו עליו את העניין של המשוגע התורן והלוקה בנפשו, ואני בעיניי, כל מי שיצא עם סכין בבוקר מהבית, תחת גופו או באמתחתו או שלקח סכין, אז יש לו כוונה אחת, ואגב, צריך להגיד את זה גם, הוא אסיר משוחרר. אז הדברים האלה הם כל כך ברורים, וכל הניסיון לחפות, ושמעתי כמה כתבים שאומרים, ויואב זתון שבהתחלה צייץ ככה וצייץ אחרת, זה לא מעניין. כל בן אדם כזה הוא מחבל. לא, מה שמוזר שהוא קיבל אישור כניסה לארץ. אם הוא לוקה בנפשו. ואם הוא אסיר משוחרר. אני לא שמעתי שהוא אסיר משוחרר, הוא אסיר משוחרר. תראה, אני אגיד לך אגב, רק שתדע לך, שאנחנו גם חשפנו את זה מזמן, שנותנים גם היתרים לפליליסטים ולעבריינים, והשב"כ לא יודע מזה ולא יודע איך לעקוב אחרי זה, וגם לא יודעים מי יוצא ומי נכנס וכמה. דבר שני, זה נכון, אני מסכים מאוד עם עידית, כל בן אדם שהולך לפגע, הוא לא נורמלי, לא, הוא מטורף. לא, הוא שוגע תורן, זה כאילו... אז זה לא חוכמה לבוא ולומר שהוא מטורף. יש... עכשיו, רק דבר אחד, אבל יש לי בעיה עם השקר, עם התרמית האישית. אז אנחנו כאילו חוגגים על זה ששנה, ברוך השם, לא נרצח ישראלי בפיגוע. יחד עם זאת, יש מאות ניסיונות לפיגוע בשנה, מאות רבות של ניסיונות לפיגוע, ולכן פשוט לא הצליח להם להרוג, אבל צריך לספור טרור לפי ניסיונות, ולא לפי דם שנשפך. תראו, צריך לשים לב לעוד דבר שבאמת אמר הבחור בכתבה, ואני מרגישה את זה מהבן שלי, שהוא משרת עכשיו שירות צבאי, משמעותי, והלחץ מהמשפטיזציה, זאת אומרת, החוסר יכולת של החיילים שלנו ושל משרתי... פחדים לראות. כן, פחדים לראות. לתת בזמן אמת מענה כמו שצריך, זה חמור מאוד. וזה דבר שבסופו של דבר עולה לנו בחיי אדם. אנחנו חייבים לעשות על זה חשבון נפש. אני חושב שבכל הנושא של הפיגועי יחידים האלה, שזה חוזר וחוזר שוב ושוב, ולא משנה מתי, שנה יותר, שנה פחות, זה בגלל שאין להם מה להפסיד. אין תגובה כנגד מפגעים יחידים, וזה חבל, כי בעבר זה לא היה, אפילו בזמן רבין, לא היה כזה דבר, תמיד היו תגובות. גם כשזה מפגעים יחידים, היו תגובות, היו סוגרים להם. עכשיו תקופה לא להכניס אותם. אני רק מזכיר לכם שבג"ץ לפני כמה ימים הודיע, הייתה פסיקה שלא הורסים בית של מחבל אם זה לא מקרה קיצוני. עכשיו רצחו יהודי, אני לא יודע אם זה מקרה קיצוני. הפסיקה הזאת היא מעודדת. אתה אומר את זה, שזה מאוד נכון, אבל מי גם חסם את פסקת ההתגברות כדי שתעבור? אז צריך להגיד את זה, גם יחד עם זה. אבל זה לא קשור לפסקת ההתגברות, גם יש כשמדברים על זה שמחבלים באמת לא הורסים להם את הבתים בסוף, ויש כאן בעיה של אותה משפטיזציה. לא, אבל פסקת ההתגברות... זה צריך להגיד, נתניהו שמר על מערכת המשפט. זה נכון, אבל זה לא נכון.
לגבי פסקת התגברות, אבל אילו היו מדברים... זה לא שנייה, אילו... בסדר, אבל עדית, אם היו מדברים על פסקת התגברות ספציפית לגבי משהו, למשל, על מדיניות הטרור או על גירוש מסתננים, אז הייתי בעד, אבל פסקת התגברות רחבה, זה מתן הכשר לבגץ לפסול חוקים. זה הפוך על הפוך, זה לא טוב. זה לא הפוך על הפוך. אבל שורה תחתונה שבגץ שומר עליהם. נכון. בגץ שומר ועוטף את המחבלים. נכון. אתה יודע מה? עוד שבוע אנחנו נראה את הציוץ שאי אפשר להרוס את בית המחבל הזה, כי יש שם איזושהי בעיה, וגם לא יודעים, והוא גם מחבל תורן, והוא משוגע תורן, וזה מה שיקרה בכל הזמן. נכון, כי ברגע שהגענו למצב שמדיניות... ואז אנחנו יודעים שההרתעה המשמעותית של מדינת ישראל הולכת להיחד... כי מדיניות המלחמה בטרור עוברת דרך שופטי בגץ, ולא דרך... לא רק מדיניות המלחמה בטרור, אנחנו תכף נראה עוד כמה דברים שעוברים דרך הפרקליטות והיועץ המשפטי ובגץ וכדומה. גם האבנים שזורקים על הכבישים ביהודה ושומרון. נכון, נכון. דינה, בואי תסיימי את הדיון. אני רק עושה הפרדה, ואני אומרת את זה, זה באמת בעיניי לא עניין לא של ימין ולא של שמאל. ההתנהלות הזאת היא צריכה איכשהו לקבל גם אולי מצד המחוקק, וזה דבר שהימין לא עשה לאורך השנים. אני דווקא רואה בשמאל היה באמת הרבה יותר ניצי בזמן רבין, וגם בתקופה של ברק, הרבה יותר זהירות, לא פוחד ברמה הזאת. וציפייה מהימין שזה כן יקרה. נכון. הלילה נמשכו האתגרים הביטחוניים, גם בצפון וגם בדרום. אנחנו נמשיך לפעול להבאת שקט מוחלט בדרומה של הארץ, ובצפון לא ניתן לנסראללה שניסה לפגוע בחיילינו, אך פגש צבא דרוך ומוכן, לא ניתן לו לפגוע לא בחיילינו ולא במדינתנו. ונגיב קשה וככל שידרש, לכל דבר שיקרה בגבול. טוב, תראו, מצד אחד באמת קוראים פה כל מיני דברים שיורים על חיילים, מפירים פה את השקט בגבול, חדרו מחבלים פעם שעברה, ירו לידם, הם ברחו, עכשיו ירו על רכב, וזה בסגנון הדוטה, אז יורים על דיונות וכל מיני דברים כאלה. מצד שני, מונים פה פיצוץ של מלחמות, כלומר, אתם יודעים, יכול להיות שאנחנו בנפילה מלמעלה, אנחנו בקומה 10, אומרים שהכל בסבבה והעסק עוד לא מתפוצץ, אבל מה דעתכם? איפה... יאיר, בבקשה. אני חושב שהחיזבאללה נמצא בתקופה הכי קשה שלו, בכלל בהיסטוריה של החיזבאללה, גם הכספים מאיראן שפחתו, גם הקורונה שהמצב שם ממש קשה, גם הפיצוץ שהיה שם בלבנון והזעם בהתקוימות שיש בהם, וצהל יודע את זה, והוא גם מנצל את זה לכל מיני פעילויות בסוריה, כאלה ואחרות, ובכלל התגובה, הנקודה המרכזית היא זה התגובה של צהל אתמול בתוך לבנון. אמנם תקפו מוצבים ריקים, אולי היה קש בגג, נזהרו לא לפגוע באנשים, אבל עדיין, עצם זה שאנחנו מגיבים בתוך לבנון, יש פה אמירה מאוד מאוד חזקה. אני מאוד שמתי לב לדבר הזה. אתה מבסוט מהתגובה. כן, כי יש פה מסר חזק אחרי 14 שנה, שלא יעזנו. התגובה היא מאוד שקולה. ודאי. זה נכון. והיא שקולה, אגב, בצדק, כי בסוף לחיזבאללה יש יותר טילים מאשר לנאטו, כן? זה פרויקט דיוק הטילים ממש שיכול להחריב פה את מגדלי עזריאלי ביום. והחברה הישראלית היא חברה חזקה, אבל עם אתגרים. אני לא הייתי רוצה למהר להגיע למלחמה עם לבנון, עם חיזבאללה. יחד עם זאת, אגב, אתה צודק בנושא של הפיגוע האמוניה שהיה בבירות, אבל הוא גם הוכיח שחיזבאללה עדיין יציב וחזק, כי המחאות שאתה רואה נגד חיזבאללה לא כל כך הראו אותו. הוא עדיין חזק, הוא עדיין שולט במדינה. זה דבר מדהים. לא מתסכים איתו. זה דבר מדהים שאנחנו רואים בימים האלה שממשיכים וממש מתגרים בנו, למרות כל המצב הכלכלי הקשה. קורונה, לבנון... שנאת ישראל זה בעל הכל. זה מה... הם ימותו, יאכלו לחם עם זאטר, אבל הם ירצחו יהודים. אבל אני חייבת להגיד לכם, שאני רואה את האמירה של בני גנץ היום, כשר ביטחון, שאתמול היו 48 שריפות בעוטף, ואני אומרת, סליחה חברים, אני לא יודעת על מה הוא מדבר, על איזה הרתעה, אני כל יום שישי נמצאת בעוטף, כבר 122 שבועות באופן קבוע. העוטף שהגעתי אליו השבוע של השדה חמניות, שהוא שרוף כולו, אין חמנייה אחת שהיא צהובה מאור, אני לא יודעת על מה הוא מדבר, אני לא מבינה על איזה ריבונות ועל איזה ביטחון. היום יחזרו, עוד מהתחילת שבוע, אותם ילדים לגני הילדים, ואם אנחנו נראה את טרור הבלונים שממשיך ומגיע לאותם בני ילדים ולאותם... אגב, אני מזכיר לכם שבתוך האירוע הזה, כתבים דיווחו שנתניהו בחופשה בצפון, דיווחו באיזה מלון הוא, באיזה חדר הוא, ראיתי פעילי שמאל כבר מדווחים באיזה חדר לבוא להפגין, הוא בחופשה בצפון, יש אירועים בצפון, ללכת להפגין. לכן, אגב, אני מאוד מפחד היום במלחמה עם חיזבאללה, בגלל אותו שמאל דגלים שחורים, שלדעתי, אם היום אנחנו נכנסים לאימות חזק מאוד עם חיזבאללה, אתה תראה את כל הבוגי האלונים והאהוד ברקים ואת כל הברונים שמנהלים, נותנים רוח גבית למחאה הזאת, כי אתה תראה אותם עושים דמורליזציה בזמן קרב,
כי זה עמוד שלך, זה הסטייט אוף מיינד. מה שמפריע לי אצל בוגי זה שבסוף אנשים כאלה משווים שוטרים ואת הכוחות שלנו לנאצים וכל מיני מילים שהן לא מתאימות ולא יפות. ואני חייבת לומר שפה הסכנה, כי תמיד ידענו שמחריבך... טוב, דבר על בוגי תכף, עוד מעט, בסדר? תשמרי קצת תחמושת, בואי. יש לנו פרסומות, חבר'ה, יש פרסומות אחרי הפרסומות, יש לנו עוד כמה, גם בוגי יהיה פה. חבר'ה, בואו, תהיו איתנו, בסדר? תהיו איתנו וידך זיל גמור. שלום ותודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נדבר קצת על הקורונה, אומן וכל העניינים. בבקשה, בואו נתחיל. אחריות לאומית אומרת שהשנה, זאת לא השנה לטוס לאומן ולהגיע לקברו של נחמן מברסלב, עם כל ההבנה להרגלים ולצרכים של אנשים רבים. תראו, מצד אחד, גם את החגיגות במירון ביטלו, ואנשים לא היו בלג בעומר, שזה אירוע אודיו הרבה יותר גדול מאומן, וויתרו על זה מתוך הבנה שיש קורונה. מצד שני, חוגגים פה את הטיסות ליוון, יש פה הפגנות מטורפות, יש פה קניונים, יש פה, אני יודע מה, או התרבות, אירועים, מופעים וזה, אז קצת תחושה אפס לא נעימה, שאומרים לברסלבר, אם לא, אתה לא תעשה אירועים, מניינים בחוץ, בשטח פתוח, לא? לא ככה? כן, אני אגיד את זה בתור מי שבעלה נוסע כל שנה לאומן. והשנה לא. השנה הוא לא ייסע, וזה קשה, קודם כל זה קשה. כי חסידי ברסלב מאמינים שכל השנה וכל האור של השנה נובע מראש השנה אצל רבנו. אבל יחד עם זה, זה גם... יש פה איזה משהו נוראי בקטע שאתה שומע את זה, באותו יום שאתה שומע שליוון עכשיו מגדילים את הטיסות, ומגדילים את הנפח, זאת אומרת, זה בא ביחד, באותה מהדורת חדשות. אתה שומע שלא נותנים לנסוע לאומן, ודקה אחר כך אתה שומע שליוון, יאללה, פותחים את השמיים ומחפשים עוד יד. אבל דינה, צריך לזכור שליוון יגדילו את הטיסות, ל-1,200, והגדילו רק בחודש הבא בעוד 600. תקשיבי, אני לא בעד. רגע, צריך להגיד את האמת. אנחנו במקום שרק 17 נפטרים יש, לא רק, יש 17 נפטרים ביממה האחרונה. המון. אנחנו עולים לכיוון ה-2,000, אין כאן ירידה של התחלואה כבר זמן רב. 17 זה הרבה או מעט, לא הבנתי. זה המון, זה המון. רגע, אני הייתי נגד הנסיעה. צריך לומר את האמת. פרופסור רוני גמזו, הוא מגיע מתוך אמירה מדויקת, חד משמעית, וגם צריך לתת לו את הגיבוי. אני לא אהבתי מה שמיקי זוהר ניסה לעשות היום, ולהיכנס באמת באותו שין ג' ששומר על מדינת ישראל, נתנו לו משימה. בואי נשמע אותו שנייה, שידעו על מה את מדברת, בבקשה. אני חושב שאזרחי המדינה לא מבינים. לא מבינים, ואני חושב שגם החברים בממשלה, ואני לא בטוח שכל הפוליטיקאים וכל חברי הכנסת מבינים מה אתה עושה כאן, ומה אנחנו עושים כאן, ואיזה דרך לקחנו. היום כל העולם, בגל השני, רוב העולם בגל השני, מתחיל להגיד, רגע, אולי ננהל את זה בלי סגרים. הוא נראה קצת כמו השמאלני עמוקה ועמוקה. תראה, להיות במקום שהוא הגיע אליו, זה לא מקום פשוט, וצריך לתת לו לעשות את העבודה, והעבודה גם תיקח זמן, כי אנחנו בגל תחלואה שהוא לא קל, וגם מצד שני אנחנו לא רוצים סגר, כי אנחנו לא רוצים למוטט את הכלכלה. למה הוא לא נוגע בבלפור? רגע, שנייה. דבר נוסף, מה שמיקי זוהר אמר היום, וניסה להיכנס כדי להביא את ראש הממשלה ולהציג אותו באופן שהוא טוב יותר, זה לא נכון לטעמי. צריך לגבות את מי שנתתם לו את התפקיד, ולבוא באמת עם אותה אמירה, ואחר כך גם באו ותקנו מלשכת ראש הממשלה, ואמרו שנותנים לו את אותו גיבוי. תשמעו, יש הרבה משימות חשובות. אומן ככל הנראה השנה לא יהיה, אבל צריך לזכור את זה גם, שההפגנות בבלפור צריכות להיות בהתאם. אני לא רוצה להיכנס ליוון, אינפה, זה בכלל לא משנה, מילת הקסם פה זה בלפור. איך הגעת לאינפה? לא יודע, לא משנה, לאן שנסים. הנקודת הקסם פה זה בלפור. כל מוצאי שבת אנחנו רואים פה עשרות אלפים מצולמים בצפיפות. בוא, אין שם עשרות אלפים. לא משנה, אלפים רבים מתנשקים, אין שם, לא משנה, מקום פתוח. גם זו אגב אומר היום, הייתי מעדיף שלא יהיו הפגנות, אבל זו לא החלטה שלי ולא של הממשלה, זו זכות בסיסית. אגב, בגרמניה ביטלו הפגנה, מבטלים הפגנות בברלין, בגלל הקורונה. יותר מדי, פשוט הזכות הבסיסית הזאת, בזכות תפילה, היא לא זכות בסיסית. אז זהו, ברגע שגמזו נזהר בכל ההדרכות התקשורתיות שלו, לא להזכיר את ההפגנות בבלפור, כי הוא יודע בתקשורת, הוא יודע שהתקשורת הם שמאל, והם לא יאהבו את זה. לכן, אני חושב שזה צביעות, ומיקי זוהר הוא לא אדם פרטי, הוא מייצג המון המון בציבור, ומה שהוא אמר, ערב מאוד, ערב מאוד להרבה מהאוזניים שלנו, להרבה מאיתנו, לציבור, ולעם אין אמון בגמזו. גם זו קשל, נקודה. לא, אני לא חושב שבא... לדעתי לפחות.
כשל. אני חושב שהוא מנסה לפתור את הדברים, ואני גם לא זורקים בליסטרות על הפרויקטור של עבודה מאוד קשה, וצריך לכבד אותו. אני מסכים איתך לגבי מיקי זוהר. עכשיו אנחנו, האינסטינקט הראשוני שלנו הוא כאילו לגנות את מיקי זוהר על מה שהוא אמר, אבל בסוף הוא נבחר ציבור, והוא מדבר מגרונם של הרבה מאוד אנשים. הוא דיבר מגרונו של ראש הממשלה בהתחלה. גם ראש הממשלה הוא נבחר ציבור. רגע, אבל סליחה, ראש הממשלה אחר כך גם בא ותיקן את זה. ואם אתה ממנה בן אדם, אתה צריך להיות גם מסוגל לצאת. אני רוצה להגיד דבר כזה. אם אתה ממנה בן אדם, תיתן לו גב. הטיסות ליוון, זה סוג של מותרות. עכשיו, איפה זה כן שקול לבלפור? אתם קצת מפספסים. זכות ההפגנה היא מהות דמוקרטית מאוד מאוד חשובה. אבל הזכות לתפילה ולחופש דת, גם זאת זכות. אז רגע, אז פה יש את הבעיה, וכאן יש באמת צביעות עידית, ואת חייבת להבין את זה, את בטוח מבינה את זה כאישה דתייה. אבל התחושה היא שיש פה ציבור שמשלם תשלום מאוד מאוד גבוה, וציבור שלא משלם שום תשלום. וזו תחושה שבסוף גם... בסוף היא גם, זה פיחות זוכל ביכולת שלנו לבצע. זה לא מוערך בכלל, אנשים לא מעריכים תפילה, ולא מעריכים את כנסת, ולא מעריכים את אומן. מבחינתם, לא, אבל... אני אגיד לכם מה הבאסה הגדולה. הבאסה הגדולה זה שעוד מעט חגים. כי גם הפגנה זה בחגים במדינת ישראל, באים להתפלל כל המסורתיים, גם אלה שלא באו אף פעם לבית הכנסת. לא יהיה, לא יהיה, שיהיה סגר. אבל רגע, ובמקום להתעסק בתפילה של תושבי מדינת ישראל, וכל המסורתיים מתעסקים בקומץ, וזה קומץ חשוב, שנוסע לאומן, ולא באים ואומרים איך הולכים להיראות התפילות פה במדינת ישראל. אני חושב שלא צריך לנסוע לאומן. זה לא בסדר, זה לא בסדר. נעזוב את אומן, גם התפילה והחגים והכל, אנחנו לא נוכל לאכוף פה, זה שבלפור. מנדלבליט לא שמע על הווה מתפלל לשלומה של מלכות שאלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלעו. הוא אומר לאנשים עכשיו, תצאו, תעשו מה שאתם רוצים, לא תהיה אכיפה, מזהיר את המשטרה לא לבצע אכיפה, אנרכיה של ממש. ולמה? בגלל שזה הפגנות כנגד נתניהו. מנדלבליט ממשיך בניסיון של ההפיכה השלטונית באמצעות מערכת המשפט, באמצעות אנרכיה, ולצערי הוא זוכה גם לגיבוי של שר המשפטים ניסנקורן. זו בושה וצריך להפסיק את זה כאן ועכשיו. אוקיי, הפרקליטות פרסמה הנחיה שמצמצמת את היכולת להעמיד לדין מפגינים. בין היתר לא תהיה אכיפה על חסימת כבישים שנגיד ירדו לכביש וחסמו, אלא אם כן זה הרבה זמן ועורק מרכזי וכל מיני דברים כאלה. לא תהיה אכיפה על התעלמות משוטרים להתפזר. להחמיר את האכיפה בהפגנ... אוקיי, מה עוד דברים? אני עכשיו לא הכל רשום לי פה, אז אלימות נגד שוטרים כן תאכף בחומרה, אבל כל מה שקשור גם בקללות, באלימות לא פיזית, אלא באלימות מילולית, אז מוותרים פה וכל מיני דברים, וזכות ההפגנה היא מעל הכל וכל הדברים האלה. פתאום הם נזכרו, כן? איפה הם היו בהתנתקות? שדיברו שם שמזוז דיבר על להכניס ל-20 שנה אנשים שחוסמים כבישים. חרדים, וחרדים, וערבים. ואוסלו. ונכים, האתיופים. האתיופים. נו, אנשים, תדלקו לי בבקשה. אני אגיד לך בדיוק, אם אתה רוצה תמיד את העוגן להשוואה, תגיד לך ככה, 8,000 יהודים לזרוק מביתם בגוש קטיף, זה היה ככה, כי כל המערכת רצתה את זה. זה לא מקרה קיצון. זה לא מקרה קיצון. 2,000 מסתננים שגנבו את הגבול, ראש ממשלה בישראל לא מסוגל לגרש, אוקיי? 8,000, 2,000. אנשים שהתיישבו שם, גנבים. זה כל המשחק. מערכת המשפט היא סובייקטיבית, היא פוליטית. איך הם לא מתביישים אבל? עכשיו להתעורר, אני לא מבין את זה. מה, איך כאילו? רק עוד מילה. וזה מה שמכשיר את האנרכיה במדינת ישראל. כמו שדיברנו מקודם, ההפגנות של השמאל זה בסדר, כן? אבל כל אלה שבשגים ולא יכולים להיכנס לאסי, אנשים של אומן, זה לא. קודם כל צריך לשים לב. ההחלטות האלה, בואו, שימו רגע את הקורונה בצד, זה החלטות חשובות שסוף סוף באמת בית המשפט לוקח אותם, כי עד עכשיו אף אחד לא התייחס, ובאמת ציבורים שלמים שיצאו לרחובות ואכלו אלימות מאוד מאוד קשה עד לא מזמן, הציבור האתיופי שסבל, הציבור של הנכים שסבל, וסוף סוף בית המשפט באמת מקשיב, ואני שמחה על זה. אני לא יכולה לבוא ולהגיד שזה לא בסדר. את בעד ההנחיות האלה. אני בעד ההנחיות, כי אני חושבת שקורונה בצד, שנייה, מתן, אל תהיה כאילו צבוע בקטע הזה. קורונה בצד, הנחיות חשובות וטובות, וככה צריך לעשות. שנייה, מתן, שנייה. אני רוצה להזכיר שממש עכשיו, בימים האלה, השתחרר אדם חרדי בשם בנימין פרידמן ממעצר, בגלל התקהלות בהפגנה בבית שמש, 3.5 חודשים, עם הארכת מעצר, שוב, לא של
המשטרה של אותה פרקליטות, של מה? אותו ש... מנדלבליט, על התקהלות בבית שמש. בגל הראשון, 3.5 חודשים, הוא יושב במעצר, עם מערכות מעצר של אותה פרקליטות. זאת פרקליטות סובייקטיבית, צבועה, עם קיסר שבראשו עומד מנדלבליט, שהבן אדם לא רואה בעיניים, הבן אדם רואה לעצמו מטרה אחת, להפיל את נתניהו. הבן אדם רוצה רק את העליון, להגיע לעליון, ולא מעניין אותו כלום. הוא תפס צד להחניף לשמאל, הוא עצמו לא שמאלן, גם לא ימני. בשבתי בגץ חושבים אגב בדיוק כמוהו, וזה כל הבעיה. אני אומר לך, הקהל האלה של הקריים מיניסטר, זה חיל הרגלים של שופטי בגץ, ודאי. ויש לה פרקליטות, וזאת בעיה, אל תדאג, לחרדים זה... ולאתיופים לא יעשו עדיין הנחות. אני חושב שגם יש פה עניין שלא נותנים גיבוי למשטרה, למה שאנחנו לכן רואים. לכן אני אומר, יש פה עניין, אנחנו רואים פה את הפריבילגים, סליחו לי, הלבנים מול השוטרים השחורים, והשוטרים שראינו שכולם מתנפלים עליהם, והפרקליטות והיועמ"ש לא נותנים גיבול לשוטרים. אבל זה שאלת תפארת של שר הביטחון. את זה אני אמרתי בפתח דבריי, ובאמת מנדלבליט הוא גם וגם וגם וגם. כן צייץ יפה אמיר אוחנה היום שאמר, איפה הם היו באוסלו, שהימין הפגין, בהתנתקות. זה המקומות בהחלט, נפתח על השולחן ולהגיד. וכל הזמן, הקהילה האתיופית שסבלה מזה, ועדיין סבלה. וחברים, צריך לעשות כאן איזשהו באמת סדר מההתחלה ועד הסוף, ושהסדר הזה יישאר תמיד. ואז השאלה תמיד, ברגע שזה נוגע לשמאלנים, עושים סדר. אבל אתה יודע מה? ככה זה פה. עוצרים שמאלני, מדברים על מעצר שמאלני. אז שוב, אנחנו אומרים, איפה השר לביטחון פנים אמיר אוחנה? טוב שהוא דפק על השולחן. בסדר, אבל איפה הוא דפק? גם הוא צריך לחזור למשפטים. הוא צריך לחזור למשפטים. ניסן קורן זה הבעיה שלנו, שהוא במשפטים ולא אמיר אוחנה. הבעיה שלנו זה שהימין לא תומך אחר כך בפסקת ההתגברות. באו בפרקליטות, חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים. אני חושש לילדיי ונכדיי שאירוע כזה מתרחש במדינת ישראל, עם פודיום של ממשלת ישראל בתוך היכל משפט. זה כשלעצמו לא ברור לי איך קרה. אבל בעיניי, מבחינה דמוקרטית, זה בלתי נסבל. אני רוצה לגדל את ילדיי, אני כבר לא מגדל אותם, כן, אני מגדל את הנכדים, בכיף. אבל שהם יצמחו במדינה שבה נשמרים איזונים ובלמים, ויש כללי משחק, ואתה יודע, יש לך אמון במוסדות המדינה. בלי אמון אין כלום. טוב, גם ראינו היום בידיעות אחרונות שראינו אותו, הוא שובר שתיקה, כן? כל שבוע הוא שובר שתיקה. בידיעות בכלל שוברים שתיקה, כל שבוע שוברים שתיקה, יש כאלה שקבוע שוברים שתיקה, אז עכשיו הוא שובר שתיקה, והוא שובר שתיקה, אבל מה, על כל מיני אירועים שהיו שם, אתם זוכרים, עם ניר חפץ, מה שעשו לו את התרגיל חקירה, הוא לא בדיוק יודע את הפרטים, למרות שבזמנו הוא אמר שהוא מכיר כל פרט בחקירות, ועל מה שעשו את התרגיל חקירה ליאלוביץ' וזה, פתאום אני לא יודע, אני לא מכיר בדיוק את הפרטים, וכל מיני הסיפורים עם החוקרים של ראש הממשלה שהוא העליל וזה, הוא גם בדיוק לא זוכר את הפרטים. מדהים אותי לראות מה קורה גם עם השמאל, עם האיש הזה, כי זה אחד האנשים היותר אלימים שהסתובבו פה, אחד מהשוטרים שלקח את המשטרה גם למקום, כאילו זה, הוא עשה את המשטרה שבק, הפכה להיות לא אזרחית, וראינו בתקופה שלו דברים מאוד קשים, והשמאל הוא יודע להכתיר משיחים לפי רק לא ביבי. שוכחים לגמרי ערכים, שוכחים לגמרי מה זה שמאל, בשביל איזה ערכים אמורים להילחם, ולוקחים בן אדם כזה, שבאמת הוא בן אדם, אני לא יודעת, אחד המפכלים הכי גרועים, מינוי של נתניהו, מפכל גרוע, גרוע, והופכים אותו למשיח. אני חושב שרוני אלשיך הוא המזרחי התורן שרוצה שהשמאל הלבן והאשכנזי יאהב אותו ויחבקו אותו אליהם ויקחו אותו אולי לפוליטיקה, אבל אני רוצה להתמקד בנקודה אחרת. באותו רעיון שהוא שבר שתיקה בידיעות אחרונות, הוא אמר שהעובדות מוכיחות שלא היה תרגיל לאלוביץ. איך הבן אדם משקר? הרי גם בית משפט, לפני 3 שבועות, הוא ביקש הסברים מהפרקליטות וממנדלבליט על אותו תרגיל חקירה. זאת אומרת שבית המשפט קבע שהיה תרגיל. נוסף על כך, גם מנדלבליט עצמו הודה שהיה תרגיל כזה, שהוא, בתשובה לאוחנה וליושב ראש לשכת עורכי הדין, והוא אמר שזה בסדר. זאת אומרת שהם הודו בתרגיל. והבן אדם הזה, רוני אלשיך, אומר, לא היה תרגיל בכלל. הוא אמר את זה מפורש, לא שאומר שאני לא זוכר. הוא אמר, לא הייתה תרגיל חקירה, זה נוגד את העובדות. הוא משקר במודע ולא בפעם הראשונה. הכי מצחיק שאנחנו אומרים פה, הוא שובר שתיקה, הוא שובר שתיקה. הוא לא הפסיק לברבר. כל התפקיד, הוא לא הפסיק לברבר. הוא פגע, יש לו מניות בפגיעת האמון הציבור, במערכת המשפט ובמערכת אכיפת החוק. למה זה קרה לו, אתה חושב? אני מאוד מסכים, אני חושב שהלחץ התקשורתי, הלחץ של האליטה, הוא שבר אותו. כן, הרי בהתחלה, כשהוא לא דיבר... הוא הבין איפה מרוחה אחרי מה, על הראש. צריך גם לומר שנתניהו הוא זה שהזמין אותו לקבינט בהתחלה. נכון, תזכרו. צריך לזכור שנתניהו הוא זה שהזמין אותו לקבינט בהתחלה, וגם ביומו האחרון התחילו כל החקירות עם ענייני נתניהו.
אני לא מומחית בעניין, אבל רק אמרתי. לא מומחית, אבל מומחית. רק אמרתי. הוא גם עדיין עומד אחרי הדברים שלו שנתניהו שלח להטריד את החוקרים. הוא עומד בזה עד היום, כמה שזה מופרך במשטרה לא חקרה את זה אפילו. זה אין לתאר. אוקיי. מיצינו? מיצינו, יאללה, תן לנו את בוגי, בבקשה. תביא בוגי. מצייץ. משה בוגי יעלון, המפגין אביחי גרין שוחרר ללא הגבלה, אביחי הוקע באופן אלים ובלתי חוקי בהפגנה במוצ"ש. עכשיו תשימו לב, על כל לובש מדהים לדעת שיש סכנה ברורה, מוחשית ומיידית, שהפקודות לדיכוי המחאה הדמוקרטית של הנאשם מבלפור ועושה דברו אוחנה, הם בגדר פקודה בלתי חוקית שדגל שחור מתנוסס מעליה. משפט מורכב לכשעצמו. אני באמת, באמת מצטערת, אבל אני חייבת לומר על בוגי יעלון, שמי שבא ומשווה את השוטרים שלנו בהשוואות לא ראויות, לנאצים. הוא באמת בא אחר כך ומציית ציוצים. חברים, אנחנו במדינה שצריך לתת גיבוי לאכיפת החוק. כשזה לא נעשה, צריך לבוא ולהגיד מה כן עושים עם זה. אבל אגב, הוא שוחרר בסוף, כן? הפיל שבחדר מותר כאילו לדבר עליו. בתור דיקטטורה יש פה כל כך הרבה מחאה, כן. אפשר להגיד את הפיל שבחדר, כאילו, נראה לי הוא קצת באופסייד הבן אדם הזה. כאילו, משהו קרה לו, אני לא יודעת איך להגדיר את זה, אבל הוא לא מיושר לגמרי, ינון, הבן אדם נראה לי... אגב, גם כשהוא היה בימין, היו לו התבטאויות לא פשוטות על השמאל. לא בסדר. את זוכרת שהוא דיבר, היא השווה אותם לחיידקים נדמה לי, או משהו כזה, בבגץ, ו... יש לו איזה נטייה, כן? יש לו נטייה לדבר בצורה הזויה קצת, שאני שומעת אותו, אני אומרת, הוא לא מיושר, בן אדם לא מיושר. וזה היה רמטכ"ל. האיש הזה מאוד מריר. אתה גם רואה את זה בכעס שלו, בבטונים, ברעיונות שלו, הרעיונות האינסופיים, הבן אדם נורא כועס, וכל השוואות האלה לנאצים, רמטכ"ל לשעבר שמשווה שוטרים לנאצים, הוא אומר שהוא לא משווה, אבל לקרוא את הספר של סירוב פקודות של נאצים, זה מעורר, אצלי זה מעורר, אצלי זה מעורר רחמים על הבן אדם הזה. תראה, לא סתם נראה לי, השתקת אותי, אתה יודע מה הדעות של הבן אדם הזה, שהוא מה זה באופסייד, אני חושב שהמשפחה קרובה... לא השפקתי חלילה, אמרתי לך, חכה. כן, חכה. כן, אני חושב, המשפחה קרובה אליו אפילו, לדעתי, מתביישת בו, וזקנתו מביישת את... מה זה התנערותו? את כל חייו. כזאת בושה וחרפה. אגב, הציוץ הזה זה איום מפורש על השוטר הפשוט. על השוטר הפשוט. על השוטר הפשוט שהולך ואמור לאכוף את החוק. אני חושב שהדבר הזה כל כך מסוכן לדמוקרטיה, וזה מה שאני לא אוהב. אגב, כששוטר, רוצים... כששוטר הולך ואוכף את החוק, ויכול להיות גם אלים בהפגנה, צריך ללכת למחש וצריך לבקר אותו, אבל לעשות דה-לגיטימציה ויהיו מפורש על השוטר הפשוט, דבר מאוד מסוכן, וכולם צריכים לצאת נגד זה. אני מצפה מאופוזיציה, באמת, שתהיה עניינית, ותילחם, ויש להם על מה להילחם, ולא לאבד את הדרך, ויש כאן תזמלים, ויש כאן אנשים. אפרופו לא לאבד את הדרך, תראו את אורנה בנאי. בהחלט, עשיתי לך קישור מצוין. תסתכלי, זה לנו, לא נעים לי להגיד, בכל זאת ערוץ של מסורת, אבל כתוב שם במילה אחת, צא לנו מהתחת, מראה איזה אביזר כאילו, זה עם ראש של ביבי. מה? טוב, מה יש להגיד על זה בעצם? זה בעל זבוב, היא עובדת אלילים. אבל לא, צריך להגיד ששיח כזה, כל שיח שהוא ברשתות, לא, אבל זה קצת רמה, זה כאילו... באמת, לא מעניין. אני כל פעם אומרת את זה כאן על כל מיני דברים שמביאים מדי פעם. זה לא שיח שאנחנו צריכים לראות ברשתות שלנו, זה לא שיח שצריך ללמד את הילדים שלנו. אבל זה חושף את הכיעור של האליטה הדומיננטית היום. זה לא יפה, זה לא משקיע. כן, את הכיעור ואת הטרלול. אני אומרת את האמת, ואני חושב שזה דווקא... כואב לי באמת לראות את זה. ככל שזה יימשך, ככה יותר אנשים... מישהו מהמגזר החרדי רוצה להגיד את זה. היא וולגרית, מה יש לי להגיד משהו אחר? היא בושה למשפחת בנאי, וחבל שיש תרבות ככה מתנהגת. אני אומר לך משהו, יש אנשים שבאמת מתוקף המעמד שלהם והמקום שלהם, הם מובילי דעת קהל, ואסור להם להתבלבל מה הם עושים עם הכוח הזה. לפעמים הם מתבלבלים ומאבדים את הדרך, וחשוב שאנחנו, האנשים הנוספים, נחזיר אותם למקום הנכון ומהר. תראו, קשה לראות את התמונה הזאת של אורנה, אני אומרת את זה אמיתי, אני מאוד אוהבת אותה, מאוד. גם אני, אנחנו, אני זה לא אני אוהבת קשור. אותה, אני חושבת שהיא אישה מאוד מיוחדת לא. ומדהימה. לא. גילוי נאות, אני לא. בסדר, וגילוי נאות, אני נגדה, כן. אבל... וקשה לי לראות את התמונה הזאת. זה תרבות של עם ישראל? אני עוד פעם, תרבות? אני אומרת, ספציפית קשה לי, אני לא הולכת להשתלח בה, כי אני מעריכה הרבה דברים. אז אני אעשה את זה במקומך. לא, היא צריכה להתבייש. אני לא צריכה, אני שמעת את זה, בסדר, אבל די, די, מתן. מתן, די, אבל תנו לי רגע, דינה. אתם לא נותנים לי לשנייה רגע. לא, לא, אנחנו לא ניתן לך לדבר. דינה, את יכולה לאהוב אותה? לא ניתן לך לדבר. זה לא, מילה לא תוציא. את יכולה לאהוב אותה מאוד, אבל כשיש דברים שהם לא במקומם, את יכולה להגיד, אם זה, אני לא מסכימה איתה. אז אני אומרת שמאוד, ובטח אני לא מסכימה עם האופן שזה מוצג וכזאת אמירה, לא מסכימה יחד עם זה.
לבוא ככה, כמו שאתם עכשיו מכסחים וכולי וכולי. כי ככה צריך. לא, לא, בסדר, אז אני לא... אוקיי, תודה לחברים, אנחנו עושים לעוד הפסקת פרסומות, ותכף נחזור. לא היה פה... תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. אלון אליהו בן שטרית מצייץ, ינון אבקש להודיע, יהיה מניין באומן בראש השנה ולא רק אחד, תודה. אוקיי, בעזרת השם, העיקר שהתפילות יענו. בואו נמשיך. טוב, תקשיבו, נפל דבר בישראל. Yeah. יש מצב שהולכים לשנות את חוק השבות. כן. זה דבר משמעותי ודרמטי. מי שלא היה בפרקים הקודמים, סמוטריץ' וימינה מציעים לשנות את חוק השבות שלא מספיק שהיית נכד של יהודי. כלומר, שרק הסבא שלך היה יהודי, לא האמא שלך ולא הסבתא שלך. כלומר, זה לבטל את זה בגלל שעולים המון גויים לארץ. מאות אלפים עלו בשנים האחרונות, בעיקר מחבר המדינות, וימינה רוצה לשנות את זה. יש לזה ביקורת, גם ריב טוויטר היה היום די מכוער עם יאיר לפיד, וגם כמובן עם ליברמן, אבל הממשלה החליטה שהיא לוקחת את זה, להתעסק ולהתעמק בזה ברצינות, ויש מצב שזה ישונה. בבקשה, גברתי, בואי תתחילי את. נכון, לא היה... אגב, צריך לומר שמהרבי מילובביץ' עד אמינת גביזון מדן, כולם דיברו על הדבר הזה, תמיד הייתה בו הסכמה, זה איזושהי פרצה שרוצים לסגור אותה. כרגע היא תבוא לכדי הסכמה. אנשי יאיר לפיד ואביגדור ליברמן בסדר, הם יצעקו כל הזמן. צריך לזכור שמחצית מהעולים שבאו בשנתיים האחרונות, באו, יש להם דרכון, עשו סיבוב בנתב"ג וחזרו חזרה. מנסים באמת להביא את הדברים כאיך שהם אמורים להיות. אתם זוכרים אבל ממה החוק הזה חוקק? נכון, אבל צריכה לזכור... את זוכרת את הבסיס? לא, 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 לא. צריכה לזכור שזה התקופה שונה. אני אגיד לך שני דברים על זה. דבר ראשון, זה לא נכון. דבר ראשון, אמרו היום, היום שמעתי שזה לא נכון. ודבר שני, גם אם כן, אני אגיד שוב, עם כל הכבוד להיטלר ואין כבוד, הוא לא יקבע מי הוא יהודי. לא, הוא לא יקבע מי הוא יהודי, אבל מי שהיטלר היה הורה כיהודי... תקשיבו רגע, שנייה, אל תזלזלו בזה. מי שהיטלר היה הורה כיהודי, יש לו זכות לעלות למדינת היהודים. לא, שזה אם יבוא רשע אחר ויחליט שגם... אני לא מבין. תראו, מדינת ישראל היא יהודית. לא זה האינטרס של לפיד וליברמן, האינטרס פה הוא לעשות מאזן. דווקא בגלל שהם גויים הוא רוצה אותם, לא בגלל שהם יהודים, את האתיופים אולי רוצה. הם רוצים דווקא את הלבנים הרוסים... כן, לעשות פה מאזן, בגלל שיש פה הרבה מזרחים, הרבה מסורתיים, הרבה דתיים. הם רוצים... זה עצם הרעיון של העלייה. ועכשיו שהם לוקחים את זה גם לכיוון הנכד ועוד ועוד, עד לאן... כל התעשייה הזאת, זה נהיה תעשייה דרכונית, וכולנו רואים את זה כמו שעידית אמרה. אני רוצה גם לעשות סדר בחוק. אגב, קודם כל חוק השבות הוא לא קובע, כמובן, הוא לא קובע מי הוא יהודי. ברור. נכון. הוא גם יכול להיות לארץ. נכון. עכשיו, ב-1970, זה בעצם התיקון שהיה כדי שנכד או בן זוג... סעיף הנכד. יוכל להיכנס, כן? אז הם רוצים כאילו לבטל את... בצלאל בעצם רוצה לבטל את התיקון של 1970, אגב, המבדל... לא לגבי בני זוג, לגבי נכד. רוצים לבטל באמת את ההתבוללות שקורית גם באירופה, גם בארצות הברית. המבדל היו נגד זה גם ב-1970. והם הסכימו, כי אמרו, טוב, בסוף כמה נכדים כבר יצאו לבוא לפה, המדינה הייתה במצב גרוע. ברוך השם, ישראל באמת היא אור, ואנחנו מקום אטרקטיבי. זה פורחת כלכלית. נכון. אבל אני בכל זאת מפחד מאוד, כי ברגע שיגעו בחוק השבות... בג"ץ יכול להתערב. בג"ץ יכול להתערב. ואז הדלה, והדאווה, ומוסאווה, וכל... ויש מצב שיפסלו את חוק השבות. כל אוכרי ישראל, כל אוכרי ישראל, תפתחו את השלם. לא, כי חוק השבות הוא חוק גזעני. כי חוק השבות הוא חוק גזעני. הוא נותן עדיפות ליהודים, אבל לא יהודים. אני אגיד לך, אני היום בבוקר, כששמעתי על הדבר הזה, אני דיברתי עם הרבה מאוד משפטנים, כי רציתי להבין מה העמדה של אם תרצו בעניין. וראיתי שגם הרבה משפטנים שמרנים רציניים עוד במדינת ישראל מפחדים לקבוע בחוק, מפחדים ארגון הדלה. ברור, ברור. אגב, צריך לומר שלא מדובר במי שכבר נמצא פה, שאגב, כל מי שכבר נמצא פה צריך לראות איך עוזרים לו מבחינת הנושא הזה של הגיור. רבים מתגיירים. וצריך לומר גם שגם הנושא של הגיור הוא לא פתור עדיין עד הסוף, וזה רק מזכירה לכם מי עלה לארץ. לא מדובר על האנשים שנמצאים פה, מי שנמצא פה נמצא, ברור. יש הרבה גם מה לשפר במהלך הגיור. מי עלה לארץ אחרי חורבן בית ראשון ובעלייה הגדולה לבית שני.
אתה יכול להעיד, כל השטוקים, וכל, כן, כולם יכולים להגיד, כל השטוקים והממזרים, וזה שאימא שלו, אף אחד לא יודע מי אימא שלו, ומסבתא שלו. אז זה לא משהו שלא קרה בעם ישראל בעבר. אז בואי גם נבנה את בית המקדש. ואני חושבת שזה לא דבר, אני תמיד בעד לבנות את בית המקדש. אוקיי, בסדר, סגור את האייטם, בונים. האם מבחינתך, בנימין נתניהו פסול מבחינתכם? לא, אנחנו לא פוסלים, ממש לא, אנחנו לא פוסלים אף אחד, כמעט אף אחד. לא מישהו על איימן לא תמליצו, כן. אף אחד, נכון. אנחנו בוודאי לא פוסלים מישהו ממחנה הימין. אתה שואל אותי, אני חושבת שימינה יכולה להיות אלטרנטיבה. טוב, לא יודע, הימין, לא יודע מה קורה, מלחמות בנגמש. הנגמש, כן? יורים בנגמש. אז עכשיו דודי אמסלם צייץ אחרי הדברים האלה, למשל, הוא כתב שם, באמת שאנחנו מודים לגברת שקד, רק חבל שלא המלצתם על נתניהו לנשיא בפעם הקודמת. בוא נגיד את האמת. לא, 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 אנחנו נגיד את האמת בעוד כמה דקות, שנייה. או לסמוך, שניות. או אז לסמוך עליכם קצת קשה כרגע, נקווה בכלל שתקבלו לך קישור מהברית החדשה שלכם עם לפיד. וגם השרה רגב צייצה היום, ואמרה בין היתר, יש לנו את הגברת רגב, אין לנו את הגברת, הבנתם? הבנתם, בבקשה, עכשיו נגיד את האמת. תראה, האמת? אז צריך לומר שלא יהיה כאן פייק ניוז, וצריך לשים את הדברים על השולחן, בסדר? ואנחנו המלצנו גם על נתניהו בפעם האחרונה, אפשר להוציא את הסרטונים וגם לראות בפני הנשיא, לא כאן הייתה לא המלצה על נתניהו, אבל נתניהו בחר לפרק את גוש הימין, וצריך לשים את זה על השולחן ולומר את זה, וללכת עם השמאל, ואנחנו רואים את התוצאות של הממשלה, הקלוקלת הזאת שלא מצליחה לתפקד. מ-2013, כשנתניהו הולך עם שלי יחימוביץ' והתחנן בפניה של להיכנס. לא לינום, לא לינום. ואחר כך ב-2015, עם ציפי רגע, עם ציפי ליבני. למה רגע אתה? כל פעם שיש לו אפשרות, הוא הולך עם השמאל, וחבל. אני לא חושב על שהוא, הוא לא פירק שום בלוק. זה גם, לפני שתקורא לזה בלוק ימני, צר לי. אני התפוצצתי אז על הדבר הזה, צר לי להגיד. לא, אבל הבלוק. צר לי, נתניהו זרק אותם. רגע, אבל לפני שזה בלוק ימני, זה בלוק לאומי, יהודי, תרבותי, וזה מה שצריך לשמור עליו קודם כל. הרי כל קואליציה עם שמאל היא קואליציה הרבה יותר חילונית, הרבה יותר שוחקת. תראה ניסן קום במשפטים. ניסן קום במשפטים. אבל מבחינה תיאורטית ימינה, בוא נגיד לך משהו. אני מכבד, אני מאוד מכבד את הילד שקד, כי היא אישה של אמת. היא אמרה את האמת שלה, וצריך לכבד אותה. אולי היא לא אמרה הכי פוליטית מבריקה, אבל היא אמרה את האמת שלה. כי היא בתוך, היא מבינה שיש אלמנט של ברוט. נכון, היא לא צריכה לעשות. אבל מבחינה תיאורטית, גם עכשיו, מזכירים אלה, תיאורטית הרי, גם אלה 19 מנדטים, הרי הוא יכל לקבל את שר ביטחון, שר משפטים, ועוד כמה, הוא יכל לקבל את גם היום, במקום כחול לבן. אני חייבת להגיד לכם, אין 61, תפסיק, זה אגדות, אין 61. אין 61, נו, אין. א', אין 61, וב', ברגע שבנט יבוא ויגיד, והוא יגיד את זה לדאבוני, אני מתבאסת בשבילו, רגע, ברגע שהוא יבוא ויגיד, שהוא חוזר לזרועותיו האהובות של נתניהו וימית, וזה הוא גומר את הקריירה שלו, ואני אגיד לך עוד משהו. עידית, מי אמר את זה? היא אמרה שהיא רוצה את בנט כראש ממשלה. לעשות, אם הימין יודע לעשות קואליציות עם השמאל, הגיע הזמן שגם אתם תבינו שאפשר לעשות קואליציות עם השמאל. אני חושב שכל הריב הזה כל כך. אני חושב שכל הריב הזה עם ימינה ועם בנט הוא ריב מיותר, זה מביך גם. חלק מאיתה, חלק מהממשלה, חלק מביבי. מהבלוק היהודי, גם שמעתי את הגעה של עידית, נכון. אבל צריך לעשות. על זה הנביא, על זה הנביא בוכה. ועל שני הצדדים אמורים לשבת ביחד ולחזור. זה סתם מיותר. ועוד מעלת היא מרוויח מזה בזכרים, אז מה, יצא שכרו של נתניהו בהפסדו. תעבור בבקשה הייתם, תודה. השרה אורלי לוי טענה שבוע מעל בימת הכנסת כי קיבוץ מסילות בו התגוררה במשך שנים ארוכות, הפלה על רקע גזעני את רופא הקיבוץ הערבי. אלא שלאחר מספר שעות הסתבר כי לא כך היו פני הדברים, והחל מסע השמצות של לוי ברשתות החברתיות. אלא שכל מי שלא תומן ראשו בחול יודע, שגם אם הסיפור הזה לא בדיוק נכון, תופעת הגזענות בקיבוצים חיה ובועטת. אך הקיבוצים לא לבד. הגזענות מרעילה גם את החרדים, הציונות הדתית ושאר מגזרים. אז אולי אחרי 72 שנה, הגיע הזמן להרים את השטיח ולטטא את אבק הגזענות. אוקיי, רבותיי. הרים ודורבנות. לחגי, חגי קריא את זה. ואני חושב שקודם כל, המפתח לפתרון ולשיפור מצבנו החברתי, הוא קודם כל להגיד את האמת. עכשיו, אני אמרתי את דעתי, אני חושב שאני מאמין לאורלי לוי לסיפור הזה. לא ממציאים סיפור כזה. הבנתי שהרופא הכחיש, הבנתי גם שהוא היה בלחץ, הבנתי שהקיבוץ מכחיש, הבנתי. עכשיו, בין אם זה, נגיד, גם, נגיד שהסיפור לא נכון, בואו, אנחנו יודעים ש...
כמו שאנחנו מודים שיש בציונות הדתית, וכמו שאנחנו יודעים שוודאי שיש בחרדים, וכמו שאנחנו יודעים שיש בכל המגזרים, גם בשמאל יש קצת גזענות ואצל הקיבוצניקים. יש הטיפה ללא? לא קצת. אני אגיד, רגע, אני אגיד, לפחות, לפחות אצל החרדים אתה מקבל את זה לפרצוף. אין לך איזשהו סוג של הכחשה, אוקיי? אתה, מה שאתה רואה זה מה שאתה מקבל. כי אין פוליטיקלי נכון, קורקט זה אצלנו, זה בלי, כל ההבדל. בלי פוליטיקלי קורקט. אבל פה אני חושבת שאחת הבעיות הקשות זה שלא מודים. ברגע שתהיה הודעה, הרי כולנו יודעים, אני לא צריכה להגיד את זה, כולנו מבינים בחוש, שרוב הציבור בקיבוצים לא יקבל בקלות ילד, לא יודעת מה, ילד ערבי ללמוד בקיבוץ, ורואים את זה גם בהרחבות, שהם לא יקבלו, והם... או מבית שען. נכון, או מבית שען גם. ואני גם אני אמרתי את זה, רגע, קבלה. בוועדות קבלה וסגירות מוחלטת. זה למעשה קהילות עם סגרגציה וסגורות לגמרי. לפחות תודו. היום שצייצתי את זה, קיבלתי מאות תגובות זועמות שאני מקשקשת. הם לא מודים, זה מה שאני אומר בשמאל. זה מה שהורג אותי. אבל תודו. לא אומרים את האמת, לא אומרים את האמת. זה לא רק שלא אומרים את האמת, אצלהם זה הרבה יותר, אני מסכים שזה נמצא בכל מקום אצל החרדים, בציונות הדתית ובכל מקום. שהאשכנזים מתנסים על המזרחים וגזענים כלפיהם, מי פחות מי יותר. אבל אצל השמאל זה הרבה, הרבה יותר. הם המציאו את הגזענות כלפי המזרחים וכלפי הערבים. מפאי ההיסטורית המציאה את זה. כולנו זוכים את הפנקס האדום. עכשיו, זה נכון או לא נכון מה שגברת לוי אמרה? זה לא משנה. הרי כל שנה, אני לא יודע למה מתאמנים מזה, כל שנה ערבים ומזרחים שבאים לרחוץ בבריכות אצלהם בקיבוצים, לא דווקא בנחל דוד, בכל הקיבוצים, סוגרים בפניהם את השערים, זה הגיע לא פעם לבית המשפט. השמאל הוא גזען, אין מה לעשות, זאת עובדה. משהו שאני לא מבין, אגב, בכלל במפלגת העבודה ומהשמאל של פעם, זה שיש פה איזשהו עיוות שלא מצליח להבין. אמיר פרץ, איציק שמולי, אבי גבאי. התהפכו? כאילו הם, מי שמנהיג היום את מפלגת העבודה זה אנשים מהמזרח, כן? מזרחיים. אבל הבייס הוא בייס אשכנזי לבן שלא אוהב מזרחים. אז אני לא מצליח להבין כאילו את ההתנות. זה גם אין אוכלי והחרבה. הם לא מנהיגים. יכול להיות. גברת סילמן, בבקשה. אני חושבת שזו הסיבה שאתה רואה שהמחנה הזה נעלם. נעלם לגמרי, ואין... שהעיוות הוא לא הגיוני, יש פה זמן. לא, תשמע, אתה אומר, מפלגת העבודה, גשר, ובאמת אנשים שבאים עם אג'נדות חברתיות, ואג'נדות חברתיות שאגב צריכות להיות הסדר יומה של מדינת ישראל. ואני שואלת, במקום להוכיח אחד את השני כל הזמן, מה אנחנו, מדינת ישראל, נבחרי הציבור, עושים מזה? איך אנחנו מתקדמים הלאה? אנחנו רואים את השיגעון על האסי. קודם כל להגיד את האמת. באמת, רגע, קודם כל להגיד את האמת. אז לבוא ולהגיד את הדברים. לא יכול להיות שהשיגעון הזה על האסי יהיה ברשתות החברתיות, ואחד את השני באמת יאכלו אנשים בצורה כזאת. זו צורה שהיא לא מכבדת אף אחד. אני חייבת אבל להגיד פה ביקורת. רגע, שנייה. צריך לזכור שאנחנו אחרי 20 שנות שלטון ימין, וגם פה שלטון הימין קשל מלמשול, כי העניין הזה של צדק חלוקתי בין המועצות האזוריות למועצות המקומיות, שהוא בדמנו הדבר הזה. אז מה עושים עם זה? וכלום. אגב, צריך לזכור עוד משהו, שלקיבוצים מחקו חובות של איזה 20 מיליארד שקלים, כולל ניר דוד. ניר דוד לדעתי השמה של איזה 100 מיליון. זאת אומרת, ניר דוד הורידו להם 100 מיליון על חשבון הקופה הציבורית, על חשבון גם תושבי בית שאן. ומצפה רמון, רגע, לדוגמה, עד היום, בסיס רמון, בעד אחד, משלמים ארנונות לרמת נגב, מקבלים את כל השריגות, כל השריגים מאיתנו, לא לירוחם, לא לדימונה. נכון, רגע, אנחנו מסיימים את השנה עם מענקי איזון, צריך להבין את זה. אין לנו מספיק כסף מהארנונות שלנו, והם מסיימים עם 30-40 מיליון לפשעה. אני רוצה להגיד לך משהו, איני לא צרה בהם. את אומרת שהימין קשל, צריך לעשות חלוקת גבולות. נכון, צדק חלוקתי זה אינטרס של הימין. לא, ממש לא, בדיוק הפוך. הימין צריך להפסיק לחשוב ולדבר בהזיות של קומוניסטים. כן? לא צדק חלוקתי. צדק חלוקתי זה לא קומוניזם. תני לי לדבר, תני לי לשים משפט. אתה לא בסדר. לא, תני לי לשים משפט. לא, אבל אל תגיד לשקט. שקט, אני מתנצל. אבל אני אגיד לך את זה שוב. בשבילה נתנצל. צדק חלוקתי זה כזה תרלול, ושוויון חברתי זה כזה תרלול. הימין השמרני בכל עולם צריך לדבר על דבר אחד. שוויון הזדמנויות. בגלל זה אני לא מצביעה לכם בדיוק על הדיבור הזה שלך. חלוקת אני לא בורחת, אבל זה לא מה שאני אומרת. תודה לכם על הוויכוח הערני, אנחנו נמשיך הלאה. מי צייץ? לא, כן, לא, תן לי. אוקיי, נצלת, שמעו בשידור, נצלת, הכל טוב. אבנר אופשטיין, עיתונאי מצייץ, המציאות חזקה מכל דמיון, מקורבי נתניהו חודרים כמעט לכל כלי תקשורת בישראל, מהמרטף, מהערובה, לפעמים מהדלת הראשית, זה קרה במעריב, בוואלה, בידיעות, בגלץ, בחדשות 13, ועכשיו כנראה גם בגלובס. ישראל היום זה ברור, רופא יכול לבדוק איבר איבר, אבל לפעמים ייאלץ לתת דיאגנוזה של קריסת מערכות. ולמה הוא כותב את זה? בגלל שג'ירית אביטן, שהיא ממקור ראשון, עוברת לגלובס, תחליט
תחליף את טל שניידר, ששירית אביטן היא אישה מזרחית, בת של רב, מסדרות, וזה לא מתאים להם. עכשיו ישר היא כאילו מקורבת של ביבי. מה מקורבת של ביבי? אין לי מושג מה הקשר בין שירית אביטן לביבי, אבל כל מי שהוא קצת לא מהמרצדס הלבנה, אז ישר הוא מקורב של ביבי. רבותיי, זה לא יעזור לכם. אני מבין שאתם חושבים שגנבו לכם את התקשורת, אבל התקשורת היא לא שלכם. זה כמו המדינה, שאתם חושבים שגנבו לכם את המדינה, אבל המדינה לא שלכם. תתעוררו, זה בלתי הפיך, זה לא ישתנה. בבקשה. אז באמת הזיזו את הגבינה, אבל בהזדמנות הזאת אני כבר רוצה לברך את שירית אביטן כהן, שהיא באמת חברה טובה, אישה מוכשרת, עשתה עבודה קשה עוד מימי הראשונים ככתבת פוליטית, ועבודה נהדרת, עם כתבות נהדרות כל הזמן במקור ראשון. מקור ראשון באמת פה הפסידו כתבת טובה, גלובס זוכה בה, ואנחנו נאחל מפה, מעל הבמה הזאת, בהצלחה לשירית. שפוי חזק וברוך. כן, עוד מישהו רוצה להגיד משהו? אני אשמח רגע לחזק את זה גם בתור חברה. מה היה, ידידה? מה היה? לא, אני חושבת, תחזקי בקצרה. כי באמת צריך לזכור שבאמת זו אישה שגדלה בסדרות, ובאמת עשתה דרך, וזו גאווה כל פעם שאישה כזאת מתקדמת. אגב, היא גם הגיבה לך, אמרת לי שהיא הגיבה לך לציוץ? נכון, היא הגיבה לציוץ שם וסיפרה על הילדות שלה בקיבוץ, בתור ילדה מזרחית, וכמה היא סבלה וכמה היה לה קשה. וגם היא חטפה על זה, כמובן, שאסור להגיד את זה. אני רק מילה. אבל להגיד עליה ביביסטית, זה באמת כאילו... לא, שנייה. להגיד עליה ביביסטית זה לקחת ופשוט לגמד אותה, כי זה הפכה להיות גם הכללה. כשאתה לא מיישר אין לי בעיה, שיקללו אותי שאני ביביסט. תקראו לי ביביסט. זה החילופים של האליטות, וזה... תראה, הכי קל זה להחליף נבחרי ציבור, כי לפחות על זה אתה משפיע בקלפי. התקשורת זה הדבר השני שאנחנו רואים, אבל זה הרבה יותר ליד, כי זה שמה, זה קליקות. חבר מביא חבר, אתה רואה בתקשורת, במשפט, אגב גם בצבא, אוקיי? ובאקדמיה. ולאט לאט זה רק בשיטת האבולוציה, אני מאמין שבזאת השם יותר אנשים. בקראת השם שהדברים ימשיכו להשתנות. ואגב זה נשים, ואנחנו בעד קידום נשים. כל אישה שמתקדמת פה, אנחנו מפרגנות בגדול. נשים, מזרחים, נשים, אנחנו בעד. אז נגד זה השמאל יוצא. כן, פרסומות. חגי, אני יוצא, הנה פרסומות, הנה. אוקיי, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נמשיך. Ooh, we got a gun, baby. Ooh, they shoot him. Ooh, he shot him. Get back. Shot him, man. He shot him. אוקיי, קרבות ירי בארצות הברית, זה מטורף. אחרי שירו, שוטרים ירו שם בשחור ברכב, פצעו אותו קשה, אז התחילו מהומות, עימותים, יריות. השם ישמור ויציל, הטרלול באמריקה יותר גדול מאשר אצלנו. יותר גדול אפילו מאשר ממה שקורה אצלנו. מישהו רוצה לדבר על אמריקה, טראמפ? אני חושב שארצות, לא דווקא טראמפ, ארצות הברית בכלל כשלה בכל היחס לשחורים. אי אפשר להתכחש לזה, רואים את זה. חייתי בארצות מספר שנים, אתה רואה שתמיד חושדים בהם יותר, הם תמיד היותר גנבים, ותמיד השוטר שיראו אותם בלילה יעצור אותם, מתנהג אליהם באלימות. בארצות, זה לא קשור לשמאל וימין, אני חושב שארצות הברית כשלה בזה. וחבל שטראמפ נותן איזה יד, הם צריכים לעצור וואו, את זה. אני כל כך לא מסכים. כן, אני יודע, בנקודת זה, אני מסביר למה. אני כקאו גם מרגיש את זה, גם פה במדינה, שאני תמיד יותר חשוד, יותר נחשד בעיני שוטר, בעיני מאבטח, בעיני כולם, וגם בארצות הברית רואים את זה וראיתי את זה בעיניים. וחבל. קודם כל, אתה שומע את זה מתן מיד ראשונה, ואתה מבין שהחוויה של להיות כאור... למה, הוא פושי בניו יורק? בניו יורק לא, אבל גם בארץ החוויה של להיות שחור היא חוויה לא פשוטה, ובטח בארצות הברית, ששם זה חוויה גם שיכולה לעלות לך בחיים, כי יש פרופיליזציה של הבן אדם. התמונות האלה היו תמונות קשות לראות בן אדם נכנס לרכב שלו, ומול ילדיו יורים בו 7 יריות בגב. בוא, אני לא מהגזע הארי. זה לא היה קורה ללבן. אני לא מהגזע הארי, ולא צריך להגזים בהטפת מוסר הזאת. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו. מה שרואים עכשיו בארצות הברית, זה מטורף, כי זה בדיוק הפוך מה שאתם אומרים. במדינות הדמוקרטיות דווקא, איפה שקשרו את הידיים של השוטרים, שם האלימות היא הכי גדולה. אתם צריכים להבין שבשיקגו יש בערך 2,000 מקרי ירי בשנה, זה יותר מבעזה, אוקיי? וזאת עיר דמוקרטית. איפה שחנקו את המשטרה, שם יש אלימות. ויש שם דלגיטימציה על שוטרים. הדמוקרטים לא עשו כלום לטובת השחורים בארצות הברית, וצריך לצאת מהקופסה ולהבין את זה. ולכן גם,
בתקופה של אובמה היה יותר גרוע לשחורים מאשר היום. היום, לשחורים ולהספנים, יש יותר עבודה ויותר ביטחון מאשר לפני כן. אתה רואה שינוי בשיקגו, עידית? כל המצב של המהומות, אני חושבת פחות טוב לטראמפ, במיוחד בתקופה הזאת של הוועידה, שבאמת לא ידעו איך לאכול את הכובע בתוך הוועידה הזאת ומה לומר. אני חושבת שעל זה יהיו הבחירות הקרובות גם בארצות הברית במידה מאוד מאוד גבוהה. אני מצטרפת כן למה שדינה אמרה, שלראות את המחזה הזה שיורים באבא למול הילדים שלו ואשתו וכל כך הרבה פעמים בגב, כן צריך להגיד שהנשיא גם הציע כוחות פדרליים לערים, וראשי הערים התנגדו. ראשי הערים מתנגדים כי הם באמת רוצים את אותם כוחות מקומיים שלהם. את דבה שווה אבל בין תחושה של שחור. סליחה, את דבה שווה בין... אני רק אומרת שהם עדיין לא עשו שם את העבודה מספיק טובה, כי באמת באמת אי אפשר לראות מחזות כאלה, והאנשים שמצביעים ברגליים ויוצאים בשפות. את גם השוואה בין תחושה של שחור באמריקה לתחושה של שחור בישראל? אני לא עושה השוואות, אני רק אומרת שכל אחד שמרגיש שיש פה קיפוח, וקיפוח מאוד משמעותי, צריך לבוא וצריך להסתכל על זה וצריך לראות איך פועלים בעניין הזה. לא, אני עדיין לא רוצה להשוות את זה להרגשה של שחור בארצות הברית. השחור בארצות הברית ממש מרגיש סוג ג' כמו סמרטוט, הוא מתהלך בניו יורק. אנחנו לא שם. אנחנו ממש לא שם. אוקיי, טוב, בואו נתקתק, יאללה, בואו נתקתק. דינה. טוב, כן, אני רוצה לפרגן לך, אני מסתכלת, כן, אני מפרגנת היום למנחה שלנו שנבחר בסקר מדד אמון הציבור, מקבל בעצם, שאלו מי לדעתכם המגיש, שמזוהה מהאדמין, שהוא המגיש הטוב ביותר, וזכינו... זה הפטריוטים, הפטריוטים, כן. אחריו קלמן ליבסקי. קלמן והראל ושימלה, בסדר. אבל אתה ראשון, ינון. שכוייך למצבים. טוב, אז אני רוצה לדבר על חוק הפיקוח במעונות היום, כל הנושא של התקנת המצלמות, בכלל, השמירה על הפעוטות. תשמעו, עד שזה לא ייכנס ועד שהתחום הזה לא יעבור ממשרד העבודה והרווחה למשרד החינוך ולא יהיה פיקוח גם על הגננות, גם על ההכשרות, הרבה תלוי בנו ההורים. זה קשה לומר את זה, זה גם לא פייר כל כך, כי צריך להיות כאן פיקוח אמיתי, אבל בואו, אנחנו השומרים והמגנים על הילדים שלנו, בואו נשתדל לעשות בעבורם את הכי טוב ולדרוש את זה גם. גם בכנסת, גם בממשלה, וגם מול האנשים שעובדים. יאיר. אני חושב שעצוב מאוד שהפכו את ההפגנות בבלפור לשחורים נגד, לבנים נגד שחורים. הייתי בבלפור במוצאי שבת האחרונה, אני ראיתי בצד אחד של הגדרות שוטרים בשמות של ניסו גואטה, שמי מרציאנו, ברזני, ידיד וכאלה, ומצד שני של הגדרות אשכנזים, מלח הארץ, שצעקו לעברם עבדים, ירקו עליהם ו... פגעו בהם, צריך להפסיק את זה. תראו איזה קטע, היום נחשף שאנשי הוואקף המוסלמי בהר הבית, וואקף, מפזרים זרוחיות איפה שהיהודים עוברים במסלול שלהם, כי הרבה יהודים הולכים יחפים שם. אממה, המוסלמים אומרים שזה הכל מסגד, אבל במסגד הולכים יחפים. כלומר, הם מוכיחים בצורה הזאת שהר הבית זה לא מסגד. יפה, יפה, ואם אנחנו מפרגנים לפטריוטים אגב, אז אנחנו שוב נהיה גאים בזה שזו התוכנית עם הכי הרבה נשים, מזרחים, דתיים, חרדים, הכי הרבה בכל התקשורת הישראלית, ועל זה באמת מגיע יישר כוח, גם לחגי העורך שלנו, תודה חגי. רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה מתן פלד, תודה לעידית סילמן, תודה לדינה דיין, תודה ליאיר לוי. מה חגי? לא הבנתי. אתה בדיסטורשן, לא מבין מה שאתה אומר. בועז בהבימה. בועז, אז קודם כל אנחנו ניפגש, שנייה אנחנו איתך, אנחנו רק נגיד לצופים שלנו תודה רבה, אנחנו ניפגש ביום ראשון בעזרת השם בשעה 9. ועכשיו, בועז גולן, התאהבת בהבימה, אתה איש תרבות, אתה איש תיאטרון. בועז גולן, כן, האולפן הפתוח שלך.